החוק לאיסור האפליה יש כאן סערת רוחות גדולה שתי דעות דעה אחת חופש הפרט העיקרון הקדוש של חופש הפרט כל אחד רשאי לנהוג לפי מצפונו העיקרון הזה אומר ש חרדי לא חייב להשכיר דירה לחילוני ולהפך כל אחד יש לו אמונה מסוימת, תרבות מסוימת, דרך חיים מסוימת אז חילוני רשאי לא למכור לחרדי, סטרייט רשאי לא לשתף פעולה עם להט"ב וכולי וכולי, יהודי לא עם ערבי, ערבי לא עם יהודי וכולי למה? זה נוגד את אמונתי. אני לא רוצה לשתף פעולה עם צורת חיים שהיא נוגדת את כל ההוויה שלי, את כל האמונה שלי, אני, אני לא רוצה להיות קשור לזה. אז זה העיקרון של חירות הפרט. עכשיו יש עיקרון שני. העיקרון השני נקרא לו ואהבת לרעך כמוך. העיקרון השני אומר שעיקרון של חופש הפרט הוא מעודד גזענות ואפליה ויותר נכון שתהיה אכיפה של שוויוניות שכולם יהיו חייבים למכור לכולם וכולם יכילו את כולם ולתת שירות לכולם לא יכול להיות שרופא יגיד טוב אני להומוסקסואל לא, אני לא עוזר לא יכול להיות דבר כזה בחברה האנושית זה יכול להיות בחברה של חיות אבל לא בחברה האנושית העיקרון של ואהבת לרעך כמוך לאפשר לכולם הכל אף על פי שהם לא מתאימים לי ולדעתי ואני לא מסכים איתם זה שרופא מרפא הומוסקסואל או חרדי או מחלל שבת או מה זה לא אומר שהוא מסכים איתם יכול להיות שיש לו הרבה ביקורת, יש לו התנגדות, אבל לעזור צריך לעזור. זה ואהבת לרעך כמוך. כמו שאתה רוצה שיעזרו לך, אתה צריך לעזור לכולם. זה שאני עוזר לו זה לא אומר שאני מסכים איתו. לכן רופא לא יטפל רק במי שמתאים לאמונתו, ובעל דירה לא ישכיר רק למי שמתאים לאמונתו, ובעל דפוס לא ידפיס רק למי שמתאים לאמונתו ובעל אולם לא ייתן את העולם רק למי שמתאים לאמונתו אלא כולם צריכים לתת לכולם מה גובר כאן? האם החופש של כל אדם לעשות כפי מצפונו שזה מנציח את הזכות לכל אינדיבידואל לנהוג כפי רצונו האגואיסטי כפי נטייתו כפי דעתו או העיקרון של ואהבת לרעך כמוך של הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות להכיל את כולם לכאורה התורה אומרת ואהבת לרעך כמוך וזה בוודאי העיקרון המרכזי בתורה אנחנו רואים אצל גדולי ישראל שהם הכילו את כולם. גם אנשים ש... שהלכו נגד התורה אבל הם באו לכולם באהבה, בחיבוק. התורה אומרת לא להפלות אף אדם. לא להפלות להט"ב ולא להפלות חילונים ולא חרדים ולא ערבים. הדרך הראשונה מרבה את הקיטוב את השנאה את הכיתתיות את המחלוקות ובסופו של דבר גם אלימות הדרך השנייה מרבה אהבה וקרבת לבבות וכשיש אהבה למרות שאני לא מסכים איתך בכל אופן בכל אופן אתה אח שלי ודווקא הדרך השנייה תקרב את לבבות עם ישראל לנכון לאמיתי ולתורה כמובן שבמקום שאני מחבק אותו אבל אני מפריע לאוכלוסייה שלמה על זה לא דיברתי זאת אומרת אם למשל יש לי דירה במרכז בני ברק אז זה לא לעניין להזכיר אותה לחילוני עם שלוש כלבים ועם עם, עם, עם טלוויזיה מסך בגודל של שמונה על שש עשרה מטר או להזכיר לערבי במרכז בני ברק כי אני מפריע לכולם על זה אני לא מדבר אני מדבר בעניינים פרטיים אחד על אחד במקרים של אחד על אחד ודאי שהדרך של ואהבת לרעך כמוך היא הדרך הנכונה אז אני לא מסכים עם העיקרון של הלהט"ב אבל בכל אופן אני מכבד בן אדם שנקלע לעניין הזה, אני לא חוקר עכשיו איך הוא הגיע לזה ולמה הוא הגיע לזה, הוא בזה. אני מצווה לכבד אותו. אני מצווה לחבק אותו. ואם הוא רוצה שירותי דת, הוא רוצה ללמוד תורה, הוא רוצה להתפלל, צריך לחבק אותו. ואותו דבר חילונים, אדם שהוא הוא לא שומר שבת, בסדר ברור אני, אני כן שומר שבת ואני סבור שהשבת היא חיינו אבל הוא לא שומר שבת איך הוא הגיע לזה לא משנה נולד ככה יצא בשאלה לא חשוב אבל הוא לא שומר שבת אני מצווה לאהוב אותו לחבק אותו לתת לו את כל השירותים שצריך רק זה יקרב את הלבבות ואני מאמין שזה יקרב את כולם לתורתנו תורת האמת. כל טוב.